היוטיוב, אני רועי וזה רועי. אנחנו היום נראה לכם כמה תרגילים בסקייטבורד. יו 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 יו. עכשיו אני אתחיל ורועי יצלם אותי. רועי מתחיל לנסוע. רועי נוסע, טעות. הדלקנו את האור, אל תדאג. אנחנו ממשיכים. רועי נוסע. הוא מרים את הגלגל. רועי ממשיך לנסוע. רועי עדיין הוא נוסע. אני הכי מגניב רועי. עכשיו קבלו את רועי. יואו. קבלו את זה. תעמוד מול. גיידות. רועי נתקע בקיר. רועי, טעות שנייה. וואו. טוב, חזרנו, אחים שלי, מה קורה? טוב, תחליטו בתגובות מי יותר מגניב ותכתבו בתגובות מי יותר מגניב. אני או רועי? ביי.